שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדגמה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק בפעילות מסוג בסיס נתונים ולמעשה בהוספה של שדה חדש ועדכון תבניות של פעילות קיימת. שימו לב, אני גולה לפעילות קיימת, למשל זו, מאגר תוצרים, ועובר למצב שפה של שדות. אני מוסיף שדה חדש מסוג שורת מלל קצרה, שם השדה יהיה איזשהו מאפיין של מדינה עבור מאגר התוצרים שלי, מהיכן הגיע התוצר, הוסף. אני מוסיף את השדה. שימו לב, נוסף שדה חדש. כעת, כדי שהשדה יופיע במצב של הוספת רשומה חדשה, בטופס הוספת רשומה חדשה, או בעמוד החיפוש, בעמוד ראי רשומה ובעמוד הראי רשימה, יש לעבור למצב תבניות, תצוגת תבניות. שימו לב, אני בתבנית רשומה. השדה החדש יתווסף באופן אוטומטי מחוץ לטבלה. מה שעלינו לעשות זה להקליק על הפס את התבנית. השדה יימחק. בצר שורה חדשה. מדינה והשדה מדינה. שמור תבנית. עדכנו את תבנית הרשומה. כעת נעבור לתבנית החיפוש. שימו לב, פה לא מופיע שדה מדינה. ניתן לעמוד על שורה כלשהי ולהוסיף שורה חדשה. קליק על השדה וקליק על מדינה. מדינה מועתקת מכאן לכאן. שמור תבנית. זו אפשרות שנייה, פשוט להתערב ולערוך את התבנית הקיימת. אין צורך לאפס אותה. כעת אני עובר לתבנית הוספת רשומה. שימו לב, גם פה המדינה הופיעה מחוץ לטבלה. ניתן או לאפס את התבנית וליצור תבנית חדשה. שימו לב, יימחק העיצוב שלנו, הסמל שהוספנו והעיצוב של השם, הפכנו אותו למודגש, שני האלמנטים האלה יימחקו. אפס את התבנית, תיווצר תבנית חדשה, שמור שינויים. לבסוף, אחרי שערכתי את שלושת התבניות הללו, אני עובר ל... תבנית הרשימה. וגם פה מוסיף עמודה חדשה, מדינה, קליק, ומוסיף את המדינה לטבלה. שמור תבנית. כך עברתי על כל התבניות, וכדי לראות מה התקבל, הוספת רשומה. שם, תיאור, תוצר, סוג ומדינה, השדה החדש. כך למעשה מעדכנים שדות נוספים בטופס או בבסיס נתונים קיים. בברכה ובהצלחה.